אוקיי, בסרטון הזה נראה איך מטפלים בחגים. אז קודם כל נראה איך זה נראה באתר. אז יש לנו פה את שבועות, נכנסים לשבועות, יש לנו פה איזה שהם טקסטים, שזה לא משנה מה, ואז פה יש תמונות של מוצרים. אוקיי, אז כרגע רק תמונה אחת פעילה, אבל כשלוחצים על תמונה אחת, אז מגיעים לתצוגה הזו. אוקיי, שהיא בדיוק אותה תצוגה כמו של הפריטים בתפריט. אוקיי, אז נתחיל איך נוסיף עוד חג. נחזור לתפריט הראשי ונלך להוספת חג. בסדר, אז שוב יש לנו תבנית, אנחנו משנים את שם החג, למשל פורים, זה בסדר. פה נשנה את התמונה אם צריך, כרגיל, פה נשנה את הטקסט אם צריך, כרגיל. וכרגע נגיד שזה חג חדש שאנחנו מוסיפים, אז אין לנו הרבה מה לעשות פה. רצוי לא למחוק את התמונות האלה, כי אחר כך נשנה אותן. אבל שוב, יש לנו את התמונה, יש לנו את הטקסטים, ואלה התמונות שיובילו אחר כך למוצרים עצמם. תכף נראה איך משנים אותם אחרי שנוסיף מוצרים. אז אני שומר את פורים, וחוזר תפריטי חגים, ונוסף לי פורים. בסדר. אז השלב הבא, זה תמיד כדאי לעשות ריסט כשיוצאים מפה. השלב הבא שלנו יהיה ליצור קטגוריה לחג בתוך חגים. אוקיי, אנחנו יצרנו את החג בתפריט החגים. עכשיו אנחנו צריכים ליצור את הקטגוריה של המוצרים של החגים. אז אנחנו נוסיף חג חדש למאכלי החגים. אוקיי, נרשום פה שוב פורים, פה אין הרבה מה לעשות. ונחזור, אוקיי, עכשיו יש לנו פה את שבועות ואת פורים. נחזור חזרה לתפריט הראשי. שום דבר לא השתנה בחלק הקדמי כרגע, כי רק שמנו קטגוריה בלי איזשהו תוכן. עכשיו נוסיף מאכלים לפורים. אוסף מאכל חג חדש. אנחנו מגיעים לפה, יש לנו שוב את התבנית, שם המוצר עוגת פורים 1, ונשים אותה בפורים. ונגיד ששינינו את התמונה, שינינו את הטקסט, לא כל כך קריטי כרגע. אנחנו שומרים. נוסיף עוד אחת. אוקיי, עוד דרך לעשות את זה, להיכנס למאכלי חגים. אפשר אפילו להדר ולבחור פה את פורים, ואז נראה את כל העוגות של פורים, לעשות new. ונגיד עוגת פורים 2. ואני שומר. אופס, שמרתי את זה בשבועות. נעביר את זה. אוקיי, אם טועים אפשר להעביר עוגת פורים. אני מסמן אותה. move. אני רוצה את מאכלי חגים, פורים, save. אוקיי, ועכשיו היא עברה משבועות לפורים. יופי. עכשיו אנחנו רוצים לחזור בעצם לפורים ולהוסיף לו את התמונות של המוצרים שלו, של העוגות שמיוחדות לפורים. אז אנחנו נלך לתפריטי חגים. וניכנס לפורים. נרד לתחתית הטקסט. עכשיו פה יש לנו את התמונות עצמן. אז פה נרשום עוגת פורים 1. נערוך את התמונה. התמונה של פורים סביר להניח שהיא קיימת. כי העלינו אותה למוצר של פורים. אז אנחנו נחפש אותה פה. איפה שהתקנת אותה. למשל, נלך ל-images ונחפש פה. לא, אני לא אחפש עכשיו את התמונה של פורים, אבל נגיד שזאת תהיה התמונה של פורים. סתם, הכי דומה שמצאתי כרגע. אולי זה זה? לא, לא משנה. הכל טעים. אני עושה update, והשתנתה פה התמונה, וזה עוגת פורים 1. עכשיו אני יוצר את הקישור הפנימי. אני לוחץ שוב על התמונה,
שהיא תהיה כחולה כזאת. לוחץ insert edit link. פה אני בוחר content, מאכלי חגים, פורים, ועוגת פורים אחת. update, וזהו. וזה סיימתי להתקן את זה. עכשיו אני אעדכן את עוגת פורים 2. במקום שבועות פורים. פה אני אצור את הקישור. שוב, באותה צורה, content, מאכלי חגים, פורים, עוגת פורים 2, insert, וזהו. אין לנו עוגה שלישית, אז אנחנו פשוט נמחק את העוגה השלישית. ומה שנשאר לעשות זה לשמור. נעשה apply כרגע. נשמר. אנחנו נראה למטה, נראה שאכן יש לנו את הדברים שרצינו. עכשיו נלך לראות מה קרה בצד הקדמי. אז שוב נחזור לחגים, ונלך לפורים. ולמטה הופיענו עוגת פורים 1 ועוגת פורים 2. נלחץ על עוגת פורים 1. שעות קשות האינטרנט בלילה. אני מגיע לעמוד שיש בו את עוגת פורים 1, ואני יכול לטייל בין עוגות הפורים, או ללכת לעוגות שבועות, וכו'. אז בעצם זה כמעט הכל. עכשיו, איך מוסיפים עוד שורות? אוקיי, כרגע יש לנו 3 שורות. אם אני רוצה להוסיף עוד אחד, אני פשוט הולך לפה, ועושה עוגת פורים 3. עוגת פורים 3. וכרגיל, לוחץ פה, באמצע, וכרגיל, מכניס תמונה. נגיד, סתם, אנטיפסטי, insert, זה נכנס לפה, insert edit link, שוב, content, מאכלי חגים, פורים, ואמור להיות לנו עוגת פורים 3, אם עשינו. לא עשינו, אז אין לנו מה להכניס. אז אני כרגע סתם אבחר את עוגת פורים 1, ואכניס. אוקיי. עכשיו, איך מוסיפים עוד שורות? זה מאוד פשוט. אנחנו לוחצים על השורה האחרונה איפשהו. בוא נראה. נגיד לחצנו פה. אוקיי, אתה רואה שפה מהבהב משהו. ועכשיו אני הולך לכאן, ויש לנו פה insert row after. אז הוא מכניס, ואז שוב נכניס עוד שורה, ועכשיו יש לנו 2 שורות למטה. זאת תהיה שורה של כותרת, עוגת פורים 4, ופה תהיה התמונה שלה. ורצוי פה לעשות פורמט, heading 2 כדי שיהיה אחיד, או לעצב את הכותרות איך שנראה לך. נוסיף פה תמונה. סתם נוסיף גרנולה, insert, נוספה תמונה, נשמור. נחזור לחגים, פורים, ויש לנו כבר 4 תמונות. אז בסדר, אז ראינו בעצם גם איך אנחנו מייצרים את הקטע של החגים, גם איך אנחנו מוסיפים קישורים פנימיים. קישורים פנימיים יכולים להיות לכל דבר. אם נחזור לפה, נגיד כל דבר, ניכנס הוספת מוצר, אני אעשה איזשהו קישור סתם בשביל הקטע. אז יש לנו גם את הקונטנט, שזה בעצם כל המאמרים שיש לנו באתר, מחולקים לקטגוריות שאנחנו מכירים. גם התפריטים, וגם אפשר סתם לכתוב פה קישור.
עכשיו אפשר להחליט גם איפה ייפתח החלון, אם בחלון חדש וכו'. ולתת כותרת לקישור. לפעמים כשאתה שם את העכבר על קישור, אז כתוב לך איזה משהו. וכמו שראינו בהעלאה של התפריטים, אפשר לבחור גם קובץ, לקשר אליו. ואז הקובץ ייפתח או באותו עמוד, או רצוי בעמוד חדש, ואז אתה יכול לקשר לכתבות, או כל דבר שאתה רוצה. אז זהו בעצם. עוד אופציה, אתה יכול לפתוח נגיד חלון בפופ-אפ. זו אופציה חדשה מקווה שתעבוד בכל הדפדפנים. זה לבחור פופ-אפ ואז ווינדו פופ-אפ, לתת לו כותרת, כמה גודל שאתה רוצה שהוא ייפתח, וזה מחליט, נותן יותר שליטה מה גודל החלון שנפתח. אתה יכול לשחק פה עם המשתנים ולראות מה קורה, סקרול בר, סטטוס בר, כל מיני כאלה. זה פשוט פותח חלון חדש ואתה יכול לשלוט איך הוא ייפתח החלון הזה. אז זהו, זה הכל. אם יש שאלות כרגיל, אפשר לפנות אליי.